פרק י"ח בביאור מידת החסידות מידת החסידות צריכה היא באמת לביאור גדול, כי מנהגים רבים ודרכים רבים עוברים בין רבים מבני האדם בשם חסידות ואינם אלא גולמי החסידות בלי תואר ובלי צורה ובלי תיקון. ונמשך זה מחסרון העיון וההשכלה האמיתית אשר לבעלי המידות ההם, כי לא טרחו ולא נתייגעו לדעת את דרך השם בידיעה ברורה וישרה, אלא התחסדו והלכו במה שנזדמן להם לפי הסברה הראשונה, ולא העמיקו בדברים ולא שקלו אותם במוזני החוכמה. והנה אלה הבאישו את ריח החסידות בעיני המון האנשים, ומן המשכילים עמהם, באשר כבר יחשבו שהחסידות תלוי בדברי הבל או דברים נגד השכל והדעה הנכונה. ויאמינו, היות כל החסידות תלוי רק באמירת בקשות רבות, ובידויים גדולים, ובבכיות והשתחוויות גדולות, ובסיגופים הזרים שימיד בהם האדם את עצמו. כטבילת הקרח והשלג, וכיוצא בדברים האלה. והנה לא ידעו כי אף על פי שקצת דברים אלה צריכים לבעלי תשובה, וקצתם ראויים לפרושים, הנה לא על אלה נוסד החסידות כלל, כי אם הטוב שבמנהגים האלה הוא ראוי להתלוות אל החסידות. אך מציאות החסידות עצמה הוא דבר עמוק להבינו על נכון. והוא מיוסד על יסודות חוכמה רבה ותיקון המעשה בתכלית, אשר ראוי לכל חכם לב לרדוף אחריו, כי רק לחכמים להשיגו באמת. וכן אמרו זיכרונם לברכה מסכת אבות, פרק ב' משנה ו', ולא עם הארץ חסיד. ונבער עתה עניין זה על הסדר. הנה שורש החסידות הוא מה שאמרו זיכרונם לברכה, ברכות י"ז עמוד א', אשרי אדם שעמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו. והעניין הוא, כי הנה המצוות המוטלות על כל ישראל כבר ידועות הן, וחובתן ידועה עד היכן היא מגעת. אומנם מי שאוהב את הבורא יתברך שמו אהבה אמיתית, לא ישתדל ויכוון לפתור עצמו ממה שכבר מפורסם מן החובה אשר על כל ישראל בכלל, אלא יקרה לו כמו שיקרה אל בן אוהב אביו, שאילו יגלה אביו את דעתו גילוי מעט שהוא חפץ בדבר מן הדברים, כבר ירבה הבן בדבר ההוא ובמעשה ההוא כל מה שיוכל. ואף על פי שלא אמרו אביו אלא פעם אחת ובחצי דיבור, הנה ידעי לו אותו הבן להבין היכן דעתו של אביו נוטה לעשות לו גם את אשר לא אמר לו בפירוש, כיוון שיוכל לדון בעצמו, שיהיה הדבר ההוא נחת רוח לפניו, ולא ימתין שיצווהו יותר בפירוש, או שיאמר לו פעם אחרת. והנה דבר זה, אנחנו רואים אותו בעינינו, שייוולד בכל עת ובכל שעה, בין כל אוהב ורע, בין איש לאשתו, בין אב ובנו. כללו של דבר, בין כל מי שהאהבה ביניהם עזה באמת, שלא יאמר לא נצטוויתי יותר, די לי במה שנצטוויתי בפירוש, אלא ממה שנצטווה, ידון על דעת המצווה, וישתדל לעשות לו מה שיוכל לדון, שיהיה לו לנחת. והנה כמקרה הזה, יקרה למי שאוהב את בוראו גם כן אהבה נאמנת, כי גם הוא מסוג האוהבים, ותהיינה לו המצוות אשר ציווים גלוי ומפורסם, לגילוי דעת לבד, לדעת שאל העניין ההוא נוטה רצונו וחפצו יתברך שמו, ואז לא יאמר, די לי במה שאמור בפירוש, או אפתור עצמי במה שמוטל עלי על כל פנים, אלא אדרבה. יאמר, כיוון שכבר מצאתי, ראיתי, שחפצו יתברך שמו נוטה לזה, יהיה לי לעיניים להרבות בזה העניין, ולהרחיב אותו בכל הצדדים שאוכל לדון, שרצונו יתברך חפץ בו, וזהו הנקרא, עושה נחת רוח ליוצרו. נמצא כלל החסידות, הרחבת קיום כל המצוות בכל הצדדים והתנאים שראוי ואפשר. והנך רואה שהחסידות ממין הפרישות, אלא שהפרישות בלווין והחסידות בעסין, ושניהם עניין אחד, שהוא להוסיף על המפורש מה שנוכל לדון לפי המצווה המפורשת, שיהיה נחת רוח לפניו יתברך. זהו גדר החסידות האמיתי, ועתה נבער חלקיו הראשיים. פרויקט ספר מסילת ישרים, בהפקת ערוץ מאיר באינטרנט. המעוניינים להשתתף בהפקת ספרים מוקלטים נוספים, נעצרו קשר בטלפון 07-323-790-8000.